תודה לך יהודית, תודה לך יהודית אשתי היקרה, שנזכה להיפגש רק בשמחות. ואסיים במילים המופנות לשניכם מתוך השיר עלה קטן שלי, מאת אברהם פריד. אני הוא עץ מאוד זקן ושבע ימים, ראיתי כבר רוחות עזות ורעמים. אתה עלה קטן מתנועע, בטוח בעצמו, הכל יודע. קח איתך צידה לדרך, את ניסיוני. כי יש ימים יפים, הכל פורח, ויש שעות קשות, הכל בורח. תחזיק חזק, עלה קטן שלי. תזכור ותתחזק, אני איתך. גם כשלא תמיד הכל נכון, הכל מובן. חיים זה לא שיעור בחשבון, זה גם מבחן. עכשיו עלה קטן, הכל רגוע. קח איתך צידה לדרך, את ברכתי. חצי הכוס היא מלאה, תזכור תמיד. וכשהשמש של הים שוקעת, אל תדאג, מחר היא שוב זורחת. מזל טוב.